בוקר טוב לפועדוב! סתם. היי חברים, ניקיטה עכשיו מסיעה אותי לרכבת, אני נוסעת לבקר את המשפחה שלי, כי היום בערב יש אירוע סופר מרגש, שחיכיתי לו מלא זמן, וניקיטוש לא יצטרף אליי, הוא עדיין בפיג'אמה. הוא הולך לעבודה. התחלתי את הבוקר מוקדם, 5:30, בום, התעוררתי. לא יודעת איך הגוף שלי הרגיש את הצורך ככה להתעורר. בדרך כלל שאני קמה, נגיד 6, 7, 8, אני כזה, מה לקום? מה הבוקר? זו בדיחה שלנו. ו5:30, אני כאילו ככה, ישר קמה מהמיטה, פוף פוף פוף. לדעתי זה פשוט היה בגלל שהיית במצב שינה לא עמוקה. גם, ועוד תיאוריה, זה שאני ממש מתרגשת לכבוד היום הזה, אז בגלל זה ישר התעוררתי. באיזה שעה אתם קמים בבוקר? תראו מכאן, אימוש! שלום! What a banana for you! תודה. יש לי מלא תיקים. יואו! יש לי את כל הסיבות בעולם להיות מאושרת. רגע, שנייה, אני אקליק את העניינים. לא לשכוח לחגור, חברים. את זוכרת פעם בערוץ הילדים שהיה את השיר? מקליקים את העניינים, יואו! באוטו, אנחנו מקליקים את העניינים. מי שיליד שנות ה-90 או ה-2000, תגידו לי אם אתם זוכרים את השיר הזה. אני טועה אם עדיין זה משודר. אני חזרת הביתה. האמת היא רק להיום ומחר. האמת היא שהכנתי אזיקים כדי לאזוק אותך כדי לא תוכלי לברוח. ואני גם שלחתי ניידת שתביא את ניקיטה אלינו. אוקיי. הבאתי להורים שלי, גם לאחיות, מי שתרצה. לא, זה בשבילי, זה סלט. אני אוכל את זה עכשיו. מלא מטעמים שאימא אוהבת. I'll sleep with it. וואי, שכחתי היום לקנות טבסקו. בשם שינוי אני בריאה. סתם לא, פשוט היה לי חשק. וטיפה גבינה, או יותר נכון מלא. אימא שלי מסתכלת עליי, נראה לי היא מתגרה. את רוצה גם אימא? לא, תודה. למי שלא מכיר את הטריק, נראה לי שכל העולם מכיר את זה. ככה מערבבים סלט יותר טוב. שיקי שיקי יאללה דדה. היא מלא, כמעט יצא לי. בתיאבון. יאללה תיארה ברקע. תכירו את יונתן. יונתן הקטן. הוא שונא אותי נראה לי. מה את עושה? עופי מכאן. מי חדיך? יונתן אוהב להיות כאן. ככה אמא שלי קרא לו. אנחנו בסטיז! או שלא, כי הוא הלך. הוא לא אוהב אותי. למה אף חתול לא אוהב אותי? תמיד חתולים בורחים ממני. תפסיקי לעקוב אחריי. יאללה, בוא נביא לך מים. קדימה! זה ההזדמנות, חברים, להביא מים לחתולי רחוב. הנה, הוא מסתכל והוא בא. תיזהרי שהוא לא ישרוט אותך כמו שהיית. הוא לא יעשה לי כלום. שרט אותה חתול במצח, שכח? אה, באמת? כן, החתול של רימה, כשגרנו בתל אביב. הנה, עושה איתי סלפיז. גם בחורף חשוב להביא מים לחתולים, לא רק בקיץ, כי עדיין הם עלולים להתייבש, והם צמאים כמו שאנחנו צמאים. וואי, כמה זמן שלא התאפרתי בחדר שלי בבית של ההורים. וואו, אני זוכרת שפעם הייתי עושה לכם סרטונים ממש מהנקודה הזאת של חופרת ומתאפרת. וואי, תגידו לי אם הייתם צופים עוד מהתקופה הזאת. אם אתם הולכים לבלוגים הראשונים שלי בערוץ הזה, אז אתם בוודאות תראו את זה. תמיד זה מרגש אותי לשמוע שיש אנשים שצופים מלא זמן. אני מרגישה כאילו אתם נאמנים לי כזה. אנחנו עוברים תהליך מלא שנים ביחד. הפכנו למשפחה כזאת. אני ממש אוהבת את זה, כי זה משהו שתמיד רציתי להרגיש עם מי שצופה בסרטונים שלי, שאני ארגיש כאילו שאנחנו ממש ביחד. וואי, אני שונאת התאורה כאן. עכשיו אני זוכרת למה לא אהבתי להתאפר בחדר הזה. הוא מתגעגעת למשפחה, פחות מתגעגעת לחדר. גם עכשיו שאני מסתכלת, תראו, הוא די ריק.
כאילו, כן יש פה ושם, לא שעכשיו צריך לעוף ולעשות את זה ממש מוגזם, כל המוסיף גורע. אני כן אוהבת שזה מינימליסטי, אבל אני כן חושבת שהעיצוב קצת פחות אני היום. תגידו לי אם זה יעניין אתכם לראות ולוג שלי מעצבת את החדר הזה, כי בתכלס אמא שלי נמצאת כאן רוב הזמן, מכל החדרים בבית, אצלי יש את האינטרנט הכי טוב, ואמא שלי יושבת על השולחן הזה, שהוא לא היה השולחן שלי, זה שולחן חדש שהיא קנתה, והיא מלמדת כאן הרצאות בזום, באוניברסיטה. יש לה חדר עבודה בבית, פשוט... אימאלה, אופס. זה מסנבר. החדר שלי יותר טוב, בקיצור. שתבינו, אני אמרתי לאחיות שלי, אתן מוזמנות לעבור לחדר שלי, אבל הן לא רצו. אוקיי, הפסד שלכן. רק שתדעו שהחדרים של כולנו נראים די אותו דבר. לכולנו יש ארון מעץ שנראה ככה, נראה לי שאני היחידה עם מראה. לכולנו יש דלת מעץ, לכולנו יש חלון כאן, לכולנו יש מזגן כאן. קיצר, לפעמים אנשים חושבים שהחיות שלי נמצאות בחדר שלי הזה, אבל לא. הן נמצאות בחדר שלהן. השעה עכשיו 4:36, הגעתי לכאן בבוקר, עד עכשיו פשוט נחתי, הייתי בעיקר עם אמא שלי, כי אבא שלי בעבודה. האחיות שלי לומדות, בגלל זה אני לא איתן עכשיו, כל אחת בחדר שלה לומדת, אני לא רוצה לעשות יותר מדי רעש. אני מקווה לבוא מתישהו בזמן שהן לא יהיו בתקופת מבחנים לחוצה באוניברסיטה, ואז אני אוכל יותר להיות איתן, כי לא בא לי להציק להן, כי כמו שכבר אמרתי לכם, מי שראה את הסדרה שלי ושל סיוון בערוץ הראשי שלי, אז יודע שאני האחות המציקה, כאילו כשהייתי גרה כאן הייתי מציקה להן מלא. תמיד אומרים שהאח הקטן הוא זה שמציק, אני האחות הבכורה ואני המציקה. אבל מציקה בקטע טוב. תדברי איתי, תהיי איתי, בוא נראה סרט ביחד, בואי זה, בואי ככה. מי מציק אצלכם? מי שמציק תתוודו. אז אני מוכנה, סיימתי להתארגן, זה ה-OOTD שלי להיום. איזה כיף זה להראות את זה כאן. במראה בחדר שלי. אני בדרך כלל עושה את זה במראה בחדר שלך. כאילו גם שלי, אבל כן, מלא זמן לא עשיתי את זה כאן. האמת שאני עפה על הלוק שלך הרבה יותר מעל הלוק שלי. מי שראה את הסרטון של שירי? כן, נכון, זה הבגדים שאת בחרת והבאתי לך, נכון? כן. אני מתה על הסטייל של יעל, כמו שאתם יודעים. אולי תהיה הסטייליסטית שלי? אני מלכת הבית! טוב, הייתי חייבת להגיד את זה. מה את אומרת? רוצה להלביש אותי? את תבחרי לי את הבגדים כל יום. באמת שיהיה לי בעיה לעשות את זה. רק אם תקשיבי לי, זה הבעיה. אני באמת רוצה. כמה הייתם מדרגים את הלוק שלי? אני הייתי מדרגת את הלוק שלי ביחס לאירוע. איך היית מדרגת? לאירוע שבע. אנחנו עכשיו בדרך לבר מצווה של בן דוד שלנו. הוא הבן דוד הכי צעיר שיש לנו. הגענו לבאר שבע, וואו! מי שמבאר שבע, השמיעו קול. אני אעשה על עצמי פלש. זה נראה כמו סרט אימה. כן, אז הנסיעה ארוכה, כי אנחנו באנו מהמרכז. אני בכלל באתי מהצפון. הגענו ליד. הגענו, היא. אימא והתיקוני עברית שלה. רק שתדעי שאני מלא פעמים בוולוגים. הרבה פעמים. מתקנת את עצמי. האומנם? כי אני יודעת שאת תעירי לי אחרי זה, שלא אמרתי את זה נכון. האומנם? וואי, איך יפה כאן. אומייגאד, מהמם. וואי, איזה יפה זה. כמה מתוקים. והנה בן דוד שלי, רון. יואו, איזה יפה. תכירו את סבא שלי, סבא ניסים. הוא האבא של אמא שלי. איזה כיף לפגוש אותך שוב. תודה, אני אוהב אותך ואת האחיות ואת ההורים. מכל הלב, אני מגיע לכם כל הזמן. תודה. אני מאחל לכם רק בריאות. אמן. לחיים טובים. אמן. הנה בדיוק מצלמים אותנו גם. הנה יעל. הצלם מצלם אותנו. יעל, יש לנו היום פפראצי מכל כיוון. מתי פעם האחרונה היינו באירוע ביחד? בחתונה של אליה. נכון, וצילמתי על זה ולוג. וואו, אבל תכלס, מאז הקורונה אני בקושי באה לאירועים. כאילו, באמת, אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה הייתי באירוע חוץ מהחתונה. כאילו, יצא לי להיות פה ושם בימי הולדת, אבל באירוע, כאילו, באולם וזה, אני כמעט ולא הייתי. וואי, זה מטורף איך הקורונה שינתה הכל. ב-2019, אני זוכרת, זה היה שנת החגיגות. אני לא חגגתי ב-2019, אני הייתי בצבא. נכון, וואו.
אני כזה, וואה, מה היה ב-2019? כמה זמן את משוחררת? יותר משנה. וואו, אז זה כבר פזם. פזם אזרחות. תקוע למעלה דובי. אם יש משהו שאני אוהבת בטירוף, זה כרובית. גן עדן בפה. ערב טוב לכל האורחות והאורחים, שמח לראות את כולם כאן מחייכים. כן, אני יודע שהסיבה לכך הוא אני, ולכן אני נושא נאום צעד די הרפתקני. בר מצווה הוא מעבר מילדות לבגרות, ובינתיים אני חוגג עם כולכם בכיף, וזוכה לחיבוק חם, מפנק ועוטף. שתדע לשלב בין זכות לנתינה, שאת החלטותיך בחייך תבחר בכבידה. תהיה רגיש לצרכי הזולת, אז עוף גוזל וצא לעולם הגדול, עשה זאת בבטחה, כמו שרק אתה יכול, אוהבים אותך, רואים. מרגש, אה? התרגש? בטח. תודה, רוצים להיכנס? תנו לי, תנו לרוץ. תנו לי. יפה. אני מפורסם. לקחתי סלומון, הביאו לנו שקית הפתעות. בוא נמצא את המגנט שלנו. הנה אנחנו, אני ויעל. וואו, מי זאת המלכה הזאת? יעל העתיקה ממני, מנה שנייה היא לקחה סטייק. תמיד את מעתיקה ממני, בכל דבר בחיים. גם בזה שנולדת, זה סוג של העתקה, סתם. את גם נראית דומה לי, אז כאילו... סתם, סתם. עכשיו זה טקס החינה. נגמר האירוע, אנחנו בדרך הביתה. היה מדהים, מרגש. הנה האבא של בן דוד שלי, שהוא דוד שלי, שהוא אח של אמא שלי. מאיר, תודה, היה מהמם, מזל טוב. רק בשמחות, אמן, אמן. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך.